אז בעוד כמה ימים, באחד בינואר, ייכנס לתוקפו חוק צמצום השימוש במזומן. אתם ודאי כבר נחשפתם לקמפיין שהחלה בו רשות המיסים, עם מי שמוביל אותו, הוא חיים הכט כמובן, המכונה, המייסד, יצאת הצדיק, איך נגדיר את זה. אלא שהחוק החדש שמשנה כמעט לגמרי את כל מה שהכרנו עד היום בנוגע לשימוש שאנחנו עושים בכסף, מייצר גם לא מעט שאלות, גם לא מעט בעיות. בואו נתחיל, קודם כל נזכר בקטע מהקמפיין של רשות המיסים הנה. סיימנו גברת, כל פיקס, כמו שסיכמנו, 13,000 שקל, ונשמח גם לטיפ קטן משל הפועלים. עצור. מה לא בסדר במה שראינו עכשיו? שימו לב, בעלת הבית משלמת לאנשי המקצוע 13,000 שקלים במזומן, וזו רבותיי, אשכרה עבירה. עבירה. אז בתוכניות הקרובות עד כניסת החוק לתוקפו אנחנו נעסוק כאן בהרחבה בנושא שעלול להפוך אנשים רבים לעבריינים אם הם ימשיכו להתנהל במזומן. נעסוק כאן גם בהיבטים השונים של החוק ונבקש תשובות גם מאנשי רשות המיסים ובנק ישראל, אבל קודם כל אנחנו עם כמה מהשאלות הנוגעות לחוק הזה של צמצום השימוש במזומן. שלום עורך הדין רונן קצף, שותף במשרד מפירון, שלום לך. שלום יאיר. אתם פניתם למשרד האוצר בנושא הזה וביקשתם לדחות את ביצוע החוק, למה? נכון, זה אפילו מביך, אבל מסע הפרסום שרשות המיסים יצאה בקשר לחוק שאמור להסביר לציבור את המותר ואת האסור הוא פשוט מטעה ולא נכון. למה? מי שצופה בטלוויזיה בתשדירי השירות או צופה או מאזין לרדיו שומע שמותר לשלם לעוסק במסגרת עסקה מסחרית עד 11,000 שקלים, אבל לא יותר מזה, ולאדם פרטי מותר לשלם עד 50,000 שקלים, אך לא יותר מזה, וזאת בפירוש טעות ותקלה גדולה. משום שהסכום שמותר או אסור לשלם נגזר מהיקף העסקה. לכן, לדוגמה, היקף של עסקה של קנייה או מכירה בסכום של 12,000 שקלים, אסור לשלם 11,000 שקלים והיתרה, נגיד, בצ'ק או בכרטיס אשראי, אלא רק, לפי החוק, 10% מסכום העסקה, שזה 1,200 שקלים. וכיוצא בזה, הדברים האלה לא נאמרים במסע הפרסום, אלא נאמר ההפך, נאמר מותר לשלם 11,000 שקלים לעוסק ו-50,000 שקלים לאדם פרטי. זה לא מוצג כרף העליון בעצם, זה מה שאתה אומר. כן, זה בפירוש הרף העליון וזה לא מוסבר. והרבה מאוד מקרים לשלם 11,000 שקלים או 10,000 או 5,000 זו עבירה פלילית. אז אם למשל סגרתי עסקה עם קבלן שיפוצים על עסקה של נגיד 15,000 שקלים, אני לא יכול לשלם לו 11,000 שקלים במזומן ואת היתרה. בפירוש לא, בפירוש לא. אני מסכים לך, זה באמת מובן מהקמפיין באופן כזה. אבל השאלה אם אפשר להקפיא עכשיו את הכל כדי לצאת במסע הסברה, או שאתה יודע, תחליט רשות המיסים שהיא תאכוף את זה לא בצורה בררנית, היא לא תחפש את האנשים, אלא יעשו את זה בהדרגה ולהכניס את החוק לתוקפו בכל זאת, כי יש לו גם לא מעט יתרונות, הרי אנחנו לא המדינה היחידה שרוצה לצמצם את השימוש במזומן. זה נכון, יש אגב ביקורת מגורמים שונים גם על תוכן החוק מעבר למסע הפרסום המטעה, אבל בשלב ראשון צריך להדריך את הציבור, ומשעה שרשות המיסים בחרה להדריך את הציבור בצורה שבעצם מכשילה את הציבור, חייבים לעצור, אפילו לשבועיים או שלושה, זה לא לפרק זמן ארוך מדי, כדי לתקן את הטעות, לתקן את הטעות ולא מכשיל אנשים. בוא נשמע היבט נוסף של העניין הזה. אני רוצה לצרף את עורך הדין שי הולנדר גורס, מומחה בפשיטות רגל וגבייה משפטית. שלום לך. שלום, שלום. אתה אומר שחוק המזומנים עלול להפוך את 2019 לשנת פשיטות הרגל, עד כדי כך? כן, אנחנו נמצאים כאן במגמה בשנים האחרונות שיותר ויותר אנשים נכנסים, חייבים, אנשים שחייבים כספים נכנסים להליכי פשיטת רגל ובוחרים בעצם למחוק את החובות שלהם במקום להגיע להסדרים או להתאמץ לשלם אותם. החוק שבאמת רוצה להילחם בעון השחור יוצר כאן מצב קצת בעייתי במובן שהוא מעודד אנשים שהם שייכים לקבוצות המוחלשות בחברה ושאין להם אפשרות לפעול באמצעות חשבונות בנק או לשלם באמצעות המחאות. תסביר, אין כמו דוגמה טובה ממשית שיכולה להמחיש את מה שאתה אומר. יש להם אנשים שהבנקים מסרבים לפתוח להם חשבון כי יש להם רישום שלילי, לדוגמה צ'קים שחזרו להם, או הליכי הוצאה לפועל שהם פתוחים או היו פתוחים כנגדם. במצב כזה, אותם אנשים לא יכולים לפתוח חשבון בבנק, והדרך היחידה שלהם להתנהל, גם ברמה העסקית וגם בחיי היום-יום שלהם, זה במזומן.
ואותם אנשים למעשה כתוצאה מהאיסור והגבלות שהחוק מציב יכולים למצוא את עצמם בעצם בסיטואציה שהם לא יכולים להמשיך לשלם את החשבונות השוטפים שלהם או את התשלומים שהעסק שלהם נדרש לשלם. עורך הדין רואה קצב, זה כבר לא עניין של דחייה של 3-4 שבועות, זה כבר אולי תיקון לחוק שיכול לקחת יותר, אם זה אכן המצב. זה נכון, ואני יכול להוסיף לסיטואציות שאלה עורך דין הולנדר, שאלות ששאלו אותנו לקוחות של משרדנו, למשל, מה קורה כאשר עסק נמצא במצב לא טוב, סגרו לו את ברז האשראי בבנק, אבל הוא מבקש לשלם את חובו במזומן. האם מותר לי לקחת? והתשובה אמורה להיות לא, אבל אני רוצה לראות את בעל העסק שיסכים להיכנס לחובות ולמינוס, כאשר מציעים לו את החוק במזומן, אבל אסור לו לקחת. אני מנסה רגע להבין, אתם שניכם עורכי דין בוודאי מכירים את החוק על בוריו. החוק לא ידע להחריג מקרים מהסוג הזה? אני חושש מאוד, אני חושש מאוד שלא. החוק, היה ניסיון, הרי בסופו של דבר נאמר שבעסקה מסחרית של עד 11,000 שקלים מותר לשלם במזומן. אני מניח שמי שחשב על הרעיון הזה ראה בדמיונו את כל העסקים הקטנים, אותם עסקים שאורדין הולנדר דיבר עליהם, שאולי מתקשים לשלם באמצעי אחר מאשר בזומן. אבל לכל הכבוד הראוי, צריכים לקבוע עוד כמות, מספר גדול של חריגים כדי באמת, באמת לענות על צרכי המשק. עורך הדין הולנדר, אני סתם מנסה ככה לחשוב על איזשהו פתרון יצירתי. אנשים שנקלעו לסיטואציה כזאת, אני מניח שאם יש להם כסף מזומן ומעוניינים להשיב, להחזיר את החובות שלהם באופן כזה, יכולים אולי באמצעות בן משפחה להעביר את זה דרך החשבון שלו. כלומר, אפשר למצוא פתרונות לעניינים האלה, כשאם המטרה והחזון והמוטיבציה היא באמת למגר את הופעת העון השחור, אז יכול להיות שלחלק מהאנשים זה יהיה באמת קצת יותר קשה, אבל לא בלתי אפשרי. אתה בעצם מדבר על אפשרות שאנשים יאלצו לנהל את העסקים שלהם באמצעות חשבונות בנק של קרובי משפחה, מה שמן הסתם מאוד מאוד יקשה להתנהלות שלהם, ואני גם לא בטוח שלכך התכוון המחוקק שחוקק את החוק הזה. אוקיי. טוב, אני לא בטוח אם יורשה לי שזה יצמצם את העון השחור, אלא אתה רק הצבעת על אפשרות איך לעקוף. לא לאכוף, לא חלילה לעבור עבירה, אלא פשוט להעביר כספים באמצעות לגיטימית דרך חשבונות בנק של אנשים לגיטימיים. לא חלילה לגיטימיים שאינם בעל העסק, זה מסובך מאוד, וזה לפעמים יכול להוות עבירה של הלבנת הון. עורך הדין שי הולנדר גרוס ועורך הדין רונן קצב, תודה רבה לשניכם. תודה רבה. ערב טוב, אנחנו ממשיכים.